ברוכים הבאים לעוד סרטון של קנווה למתחילים. אנחנו בחלק 18, והיום נראה משהו שהוא קצת יותר מיוחד. איך להשתמש בקוד, איך קנווה יכולה ליצור בשבילנו כל דבר שנרצה, בלי שנצטרך לדעת לתכנת. אז בואו נראה כמה דוגמאות שאני כבר הכנתי מראש. למשל משחק זיכרון כזה לילדים ביסודי. זאת רק דוגמה אחת, הוא באמת יכול ליצור לכם כל דבר שתכתבו לו. כדי לקבל את משחק הזיכרון הזה, אני לא פירטתי פה יותר מדי, אבל תראו מה זה עשה, וממש אפשר לשחק פה. אז אני כתבתי לו, צור משחק זיכרון לילדים בכיתה ד' בעברית. פקודה מאוד פשוטה, וזה מה שהוא יצר. בואו נראה דוגמה נוספת. רשימת קניות אינטראקטיבית לברביקיו, שזה מתאים באופן דינמי את הכמויות לפי גודל המנות. אז כאן למשל יש לי 4 מנות, עכשיו שיניתי ל6, הכמויות פה התעדכנו. בואו נראה דוגמה נוספת. בחרתי כאן דוגמה קיימת, ליצור תעודה אינטראקטיבית. וזאת הפקודה שהוא כתב. אני שיניתי את השם כי במקור זה היה אלכס, ופשוט שיניתי את זה לדנה והתאמתי את זה לבחורה. וזאת התוצאה. תעודת הוקרה אינטראקטיבית עם קונפטי לדנה. אז אלו היו באמת כמה דוגמאות מאוד בסיסיות, אז בואו נראה איך משתמשים בקוד בקנווה. כרגע אנחנו כאן בדף הבית, ואנחנו לוחצים כאן על קנווה AI, ואנחנו מקבלים את המסך הזה. היום אנחנו מדברים על יצירת קוד, אז אנחנו לוחצים כאן על קוד. כאן למטה יש לנו דוגמאות, כמו שכבר הראיתי לכם, למשל בניית רשימת מכולת, רשימת קניות, יצירת תעודה אינטראקטיבית כמו שראינו, חידון ביולוגיה או כמובן חידון בכל מקצוע אחר שתרצו, לכל מטרה שתרצו, ואנחנו פשוט כותבים כאן ממש בפרטי פרטים בדיוק איך אתם רוצים שזה ייראה. ויש לנו כאן גם את הפלוס. אם אנחנו לוחצים על זה, אנחנו יכולים להעלות קבצים מהמחשב או להעלות משהו שכבר יש לנו בקנווה, כדי שהוא יבין יותר טוב מה אנחנו רוצים. אז זאת גם אופציה. אז אני הכנתי דוגמה מראש, אני אדביק אותה פה. תיארתי את דרישות המשחק והעיצוב, כאן תיארתי איך יראו הקלפים, ומה יקרה כשבוחרים קלף, כשהופכים קלף. ביקשתי גם שיהיה מונה צעדים, כמה פעמים ניסו לשחק. ביקשתי שיהיה שעון שיספור את הזמן מהרגע שמתחילים לשחק. ביקשתי שיהיה כפתור של משחק חדש או איפוס, ושהוא יערבב את הכל מחדש. ובסעיף החמישי תיארתי מה אני רוצה שיופיע כשהילד מצליח לפתור את משחק הזיכרון ומגלה את כל הזוגות. איזו הודעה תופיע ומה בדיוק יהיה על המסך. אז תראו כמה זה מפורט. ככל שמפרטים יותר, הוא יעשה לכם את זה כמה שיותר מדויק. ולוחצים כאן על העיגול הסגול, על שלח. והוא מתחיל לבנות לנו את המשחק, במקרה הזה. זה תלוי מה אתם מבקשים ממנו, זה לוקח כמה דקות, אז פשוט מחכים בסבלנות. ותראו מה קיבלנו. יש לנו כאן את משחק הזיכרון שלנו, יש לנו כאן כותרת, משחק זיכרון חיות, אפילו עם אייקונים כאלו בצדדים, יש לנו כאן את ספירת המהלכים, הצעדים, את הזמן, ויש לנו כאן כפתור משחק חדש, שמופיע מעל, כי ביקשנו מעל או מתחת לקלפים, ויש לנו את הקלפים עצמם. ואנחנו ממש יכולים לשחק בזה. אז ברגע שהתוצאה מופיעה, הוא מבחינתו סיים לנו את הקוד. אם משהו לא מוצא חן בעינינו, אנחנו יכולים להמשיך לכתוב לו, והוא יתקן. לדוגמה כתבתי לו, תשנה את הצבע של הקלפים לוורוד. ואני שולחת, אני עושה שלח. ושוב הוא עושה את הפעולה, ומחכים בסבלנות. זאת כבר הגרסה השנייה, שהקלפים בצבע ורוד. אז ככה אנחנו יכולים לשנות ולהתאים עד שאנחנו באמת מקבלים את התוצאה שמתאימה לנו. ואנחנו ממש יכולים להתחיל לשחק. אני פשוט לוחצת קליק שמאלי. אז יש לי כאן למשל חתול, כאן יצא לי כלב, כאן יש פיל, ג'ירפה וג'ירפה מצאתי. וזה גם סימן אותם במסגרת ירוקה.
וככה הילד יכול להמשיך לשחק עד שהוא מסיים ומגלה את כל הקלפים. יש לנו כאן למעלה כפתור פרסום. אנחנו יכולים לפרסם את המשחק שלנו ולשתף אותו עם אנשים אחרים, למשל עם הנכדים, שהם יוכלו לשחק. אז נעשה לפרסם, וכאן אנחנו נקליד למשל cards 10, לא משנה מה. אנחנו נלך כאן להגדרות, וכאן יש לנו את הכותרת. אנחנו יכולים להחליט האם יוכלו לגלות אותו בחיפוש בגוגל. אם אנחנו רוצים שימצאו אותו בגוגל, אנחנו נפעיל את האופציה. אם לא, אז לא ניגע בזה. אנחנו גם יכולים לעשות לו סיסמת הגנה. כל אחד יבחר מה שהוא רוצה ונעשה המשך לפרסום. הכתובת הזאת זה אתר חינמי בקנווה, ומה שאני כתבתי כאן לצורך הדוגמה, cards 10, זה השם שאני קבעתי ספציפית בשביל להגיע לאותו משחק. ואני עושה כאן לפרסם. ואז הוא מכין לנו את אתר האינטרנט שכולל את משחק הזיכרון הזה. אנחנו יכולים להעתיק את הכתובת שלו ולשלוח לאנשים במייל. שוב, אתם יכולים לשלוח לנכדים והם יוכלו לשחק, אתם יכולים לשלוח להם את זה בוואטסאפ, איך שבא לכם. ככה זה ייראה, שימו לב, הכתובת הזאת פעילה, המשחק הזה פעיל, כל מי שיש לו את הכתובת הזאת יכול לגשת למשחק הזה ולשחק בו. כרגע אני סוגרת כאן ב-X, ואני חוזרת לדף הבית. חשוב לזכור שזה עדיין AI, זה לא מושלם ב100%. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק, אתם מוזמנים גם לשתף אותו. כמו תמיד, תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.